שלום לכולם, היום אנחנו הולכים להכין מתכון טעים, פשוט וקליל, ניוקי ברוטב איטלקי, והבונוס אפשר גם למצוא בהרבה מקומות ניוקי ללא גלוטן, ולהתאים את המנה למי שלא אוכל גלוטן. אז יאללה, בואו נתחיל. נתחיל ברכיבים של המתכון, הכמויות המדויקות מופיעות בסוף הסרטון. אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים מהקיצוץ של הירקות. ניקח שני בצלים סגולים, בצלים סגולים יותר מתאימים, למנות איטלקיות לרוב, ונקצוץ אותם דק לפרוסות ונשמור בצד. לאחר מכן נעבור לחיתוך של עגבניות לחות. עגבניות לחות אפשר למצוא בכל סופר, באזור של הפטריות, במקרר, באזור של הירקות. גם אותם אנחנו נקצוץ לקוביות קטנות ונשמור בצד. לאחר מכן נחתוך זיתי קלמטה, זיתים שחורים שהם ללא גרעין, מה שיקל עלינו בחיתוך, נפרוס אותם לפרוסות דקות ונשמור בצד. ולסיום אנחנו נחתוך ונקצוץ את הבזיליקום לפרוסות דקות ונשמור אותו באיזושהי קערה או צלחת בצד. בואו נעבור להכנה עצמה. על אש גבוהה אנחנו נשים מחבת, ווק או סיר רחב ונחמם עליו שמן זית. במקרה הזה שמן זית יותר מתאים בגלל שהוא מתאים למנות איטלקיות כמו מה שאנחנו מכינים. מוסיפים כשהשמן חם את הבצל הסגול שחתכנו מקודם ומתגנים אותו 5 עד 7 דקות עד שהוא מקבל צבע יפה וזהוב. במקביל לטיגון של הבצל אנחנו מעמידים סיר עם מים בדיוק כמו לפסטה. על כל ליטר של מים אנחנו שמים כף של מלח, כף קדושה של מלח, ומחכים שהמים ירתחו. ברגע שהמים רותחים אנחנו מוסיפים את הניוקי. עכשיו טיפ ממני אליכם, איך יודעים שהניוקי מוכן? ברגע שהניוקי צף על פני המים זה יכול לקחת בין 3 ל-5 דקות, תלוי בחברה ובסוג של הניוקי. הניוקי מוכן, ואז אנחנו מסננים אותו ועוברים לשלב האחרון של המנה. מחממים על אותה מחבת או ווק שהשתמשנו בה, שמן זית, מוסיפים את הבצל המתוגן, את העגבניות שחתכנו ואת הזיתים, ולבסוף את הניוקי, ומערבבים 2-3 דקות על אש גבוהה כדי שהניוקי יקבל איזושהי חריכה וטעם טוב מבחוץ. אחרי הטיגון הקצר אנחנו מוסיפים טיפה מלח, שימו לב אין צורך להוסיף הרבה מלח כי גם העגבניות וגם הזיתים מלוחים, מוסיפים את הפלפל השחור, את הבזיליקום ונותנים ערבוב אחרון. את הבזיליקום תמיד נוסיף בסוף כדי שהוא ישמור על איזשהו טעם וצבע רענן. וזהו חברים, יש לכם אחלה של מנה, מנה מנצחת, ניוקי בסגנון איטלקי, מנה מאוד פשוטה להכנה ומאוד מאוד טעימה. שיהיה לכם הרבה בתיאבון.